יאללה. ואני חושב שאנחנו בשידור, גלעד. ערב טוב, מה העניינים? עובד, עובד, עובד. אני לא יודע, עם כל התקלות הטכניות שהיו לנו, בואו ניקח איזושהי שניונת ונבדוק אצלנו בקבוצה, האם הלייב כבר עלה לשידור, אצלי כתוב שכן. כן, בואו תקבלו על שאנחנו... כן, אני רואה אותנו בלייב, בשידור חי, הרייטינג מתחיל להרקיע שחקים, ו... אני רוצה להגיד לך שיונית ודני ותמר, כולם עזבו את החדשות ורצו לתוך המהדורת חדשות המיוחדת שלנו. די, תקשיב, אני בחדשות האלה כבר מ-11 בבוקר, די, צריך איזושהי הפסקה. האמת שכן, כמה אפשר לראות אותו דבר, כמה אפשר להרחיץ אחד את השני, אנחנו רק רוצים לאחל לכולם, אנחנו נאחל את זה שוב, כשהלייב ככה יתמלא ביותר אנשים, אבל איפה שאתם לא נמצאים, מה שלא קורה, שיהיה לכם ערב שקט, תשמרו על עצמכם, ובכלל, לכל עם ישראל אנחנו מקווים שהחדשות המלחיצות האלה וכל הסטרסים האלה, שאם יש משהו טוב בהם שמאחד אותנו, מאחדים אותנו, ייגמרו בקרוב. אבל אני ואתה, וקבוצת אמזון נונסטופ, אנחנו מאוחדים גם ככה, בלי מלחמות ובלי טילים, ואנחנו נפגשים היום לדבר על כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. בינתיים, בלי שביקשתי, דנה כותבת שהלייב עלה לאוויר, ורואים ושומעים אותנו, ואפילו שדנה כבר כתבה את זה, דנה ויניב, אני אודה לעוד אנשים שיגידו ששומעים אותנו טוב, שרואים אותנו טוב, שאנחנו בשידור. כן, אני רואה אנשים מצטרפים לאט לאט, כן, הלייב הולך להיות מאוד מעניין, תחכו ממש מספר דקות, אנחנו נתחיל, אנחנו מתחילים קצת יותר מאוחר היום, בגלל שנתקלנו בכמה תקלות טכניות קטנות, אבל אתה יודע, התקלות טכניות האלה פיקסו אותנו, ואנחנו באים ככה עכשיו עם איזשהו פוקוס כזה וחדות לעבוד ולהציג את מה שישנו להציג היום, אבל עדיין אנחנו לא נתחיל, כי כמו בכל לייב, אחרי שמה אני הולך לעשות? נו, בוא ספר לי. לשתף את הלייב הזה בכמה שיותר מקומות, ואני אתחיל מהפרופיל האישי שלי ומקבוצות נוספות, ומאות חברים שמפרגנים לי ומאשרים לי לשדר את הלייב הזה אצלהם, אז בינתיים חברים שוב אתם מוזמנים לכתוב לנו ששומעים ורואים אותנו מצוין, ואני אנצל את המספר רגעים האלה כדי לשתף את הלייב של קבוצת אמזון נונסטופ בקבוצות נוספות ובפרופיל האישי שלי. גלעד, אני רואה אותך יושב שם רגוע, מה אתה עושה שם? אני במקביל בודק מה אנשים כותבים לנו בקבוצה. אלף, תראית, הקבוצה כבר חצתה את קו ה-2,000 איש. קו ה-2,000 איש, וואו, אתה יודע, מה שהתחיל ממיזם קטן וככה קהילה קטנה שבאה לעזור אחד לשני, צמח למשהו מאוד מאוד יפה, ואתה יודע מה אני הכי אוהב, שזה עדיין שומר על הבוטיקיות והאותנטיות, ויש הרבה מאוד קשרים שנרקמים פה בקבוצה הזאת, אז שפו לנו, גלעד. כל הכבוד, לך שאתה מחזיק פה את הקבוצה הזאת כמו שצריך. איזה כיף לשמוע, פידבקים. מה זה? אני אומר, אחרי שהחמנו אחד לשני, בוא ניגש לעניינים. כן, כן, לא, לא, אני עדיין משתף לייבים, אתה יודע, אני אומר את זה בכל לייב, אני מדבר ואני לא מצליח לעשות שתי פעולות ביחד, אז אם אתה יודע לשרוף זמן אוויר, אתה מוזמן, אני אשתף בינתיים את הלייב שלי. יש לך קופה בינתיים. מה אתה משתף? אני יודע, אני גם משתף פה במקביל. אתה גם תשתף, אבל אנחנו לא יכולים לשתף שנינו ביחד. אוקיי. אני שיתפתי, ו... רק שניונת, אנחנו כבר ממש נתחיל בעוד מספר דקות, אני רואה שהלייב מתמלא בצופים, עוד שנייה אנחנו מתחילים, ואני אספר לכם, שנייה, אוקיי, זהו, אני סיימתי לשתף, אני סיימתי לעשות את מה שצריך לעשות, אני רואה את עצמנו במקביל בקבוצה, אני רואה את קהל הצופים שאנו מצטרף לאט לאט, ואני חושב שממש בעוד דקה אנחנו נתחיל. גלעד, מה שלומך? מעולה, מעולה, אתה יודע. כן, מה אתה מרגיש היום? מה אתה אומר? איך אתה מרגיש היום? אני מרגיש מצוין, האווירה קצת היום, קמתי ככה לא מוכן לכל מה שקורה פה במדינה הזאת, אבל לא מופתע. אבל באזור גיאוגרפי, מבחינת אזור גיאוגרפי אתה לא, בטווח. על חוף הים, נסו לטווח את אורות חדרה שם. אתם האנשים בשרון מנותקים, יושבים ואוכלים לכם שם בבתי קפה ולא אכפת לכם ממה שקורה פה בתל אביב, סתם. אני רואה בתמונות זה שאנשים יושבים בבתי קפה ולא יודעים מה קורה בכלל מסביב. אוקיי, אז זהו, מספיק פוליטיקה. ומספיק לחימה, יצאנו מהקבינט כמו שאמרנו,
תודה רבה לכולם על השיתופים, אני רואה שגם אלכס שיתף את הלייב שלנו עכשיו, אני מבין שרואים ושומעים אותנו מצוין, ואני חושב שאנחנו מוכנים להתחיל. גלעד פריימן, VAA פיליפינס, אני חושב ש... מה זה אני חושב? אני יודע, אתה יודע, הזיכרון שלי עדיין לא מתעתע בי. עשינו לייב אני ואתה ביחד, מי שזוכר, אולי בערך לפני כמה, 5 חודשים, 5 שנה? ככה... כן, עשינו... הלייב הזה היה יותר כדי להבין בכלל מה זה עובדים פיליפינים, לתת איזושהי בסיס של עבודה, למה עובד, למה מוכר באמזון צריך בכלל שיהיה לו עובד פיליפיני, איך עובד פיליפיני יכול לעזור לו, אבל זה היה מאוד ממוקד בתחום של הפרייבט לייבל, זאת אומרת, זה, לשם אני מוכר פרייבט לייבל ומשם התחלתי את כל התחום הזה של אמזון, וזה היה המיקוד של הלייב הקודם. ואני חושב שהגיע הזמן באמת להרחיב קצת את היריעה, לדבר גם על תחומים נוספים שיש באמזון ויש לאמזון להציע, במיוחד בתקופה של החגים, ולראות איך באמת משלבים את הנושא הזה של הפיליפינים, ונדבר גם עליו קצת כדי להבין מה עובד פיליפיני יכול לעזור, ואיך הכל מתחבר ביחד לכדי אוטומציה שכמו שצריך. אוקיי, okay, אז מי שככה לא מכיר יותר מדי לעומק את הגוף שגלעד בעצם ייסד לפני כמה שנים? 3 שנים, אז אמר לכם בקטרה, ומי שרוצה לשמוע יותר בהרחבה הוא מוזמן לחזור ללייבים של עונת האביב שלנו, אבל מה שגלעד עושה הוא פשוט מייצר לנו פתרונות של כוח אדם זול יותר, שוב, להגיד כוח אדם זול זה לא בהכרח נשמע טוב, אלא פשוט לוקח ומתאים את השווקים של המזרח לדרישות של המערב, ומייצר פה איזשהו win-win situation, כאשר העובדים הפיליפינים, שאתה עובד איתם בעיקר מהמדינה הנפלאה הזאת, מתאימים את הפעולות שלהם היומיומיות לדרישות שלנו. עד עכשיו גלעד היה... מכין, ובאמת דרושה פה הכנה של עובדים, ודרושה פה איזשהו ככה התמקצעות של אותם עובדים, בפעולה שאנחנו עושים ביום יום, כי בואו, מי שסוחר באמזון יודע שזה לא משהו שאפשר ללמד אותו ב3 שעות, או בכמה צעדים פשוטים, אז גלעד בעצם עמד מאחורי כל הסיפור הזה, והתאים אותו לטובת הדרישות שלנו. כמו שגלעד אמר, עד כה הנגיעה הייתה בעיקר בעולמות הפרייבט לייבל, ו... יש פה איזשהו נושא שאנשים שכחו להתייחס אליו, שכחו לדבר עליו ושכחו שהוא קיים, בין כל התררם והרע של הפרייבט לייבל, שכחנו ממילה אחת שנקראת ארביטראז'. ומי שלא מכיר את השיטה הזאת, אנחנו ממש נעשה פה עכשיו איזשהו הסבר כזה קצר ומאוד קולע ומאוד כללי, כך אנחנו לא נרד לרזולוציות יותר מדי גבוהות, אבל אני מבטיח לכם שכל מי שצופה בלייב הזה בסוף הלייב או אפילו בדקות הקרובות כבר יבין מהי השיטה הזאת. אני אראה לכם כמה דוגמאות, אני אראה לכם כלי או כלים בהם אני משתמש כדי למצוא מוצרים טובים לארביטראז', וכמובן גלעד אחרי זה יראה לנו או יסביר לנו איך הוא יכול להתאים את הדרישות של כל הארביטראז'רים או מי שמעוניין להתחיל ארביטראז' בקרוב, זאת אומרת איך הוא יכול להתאים את העובדים שלו לדרישות שלנו ולחסוך לנו הרבה זמן, שכולנו יודעים זאת קלישה ידועה כבר המון שנים, זמן שווה כסף ואנחנו פה בשביל לעשות כסף, אז אנחנו רוצים לחסוך כמה שיותר בזמן. תקן אותי אם תהייתי במה. כל הנושא הזה בעצם של הארביטראז' באמת בארץ לא מוכר מספיק ואנשים לא נחשפים אליו מספיק, וזה נותן לנו את ההרגשה בעצם כאילו כל אמזון זה פרייבט לייבל, ואני אומר לך רק ברגע שאנחנו בתור VA אקדמי פיליפינס התחלנו לצאת ולהגיע גם ללקוחות לא ישראלים, זאת אומרת אמריקאים ברובם וגם אירופאים, אז פתאום ראיתי כמה שהתחום הזה הוא חזק וכמה אנשים מוכרים בעולם בשיטה של ארביטראז', זאת אומרת, אנחנו מקובעים בתפיסה שמכרו לנו בקורסים והכל טוב ויפה, וזה עושה כסף וזה מעולה, אבל בעצם בגלל שאנחנו לא נחשפים על ידי מי שבוחר לחשוף אותנו לקורסים האלה ולתחום הזה, אז מבחינתנו הוא לא קיים, ובעולם הוא קיים, ואנשים עושים המון המון כסף בדרך הזאת, עם סיכון מופחת דרך אגב, כל עוד יודעים לעשות את זה נכון, וזה באמת תחום ששווה להכיר אותו ולהתייחס אליו.
כן, לגמרי. זה לחלוטין להתמקצע בו. בוא ניגע בו ככה ברזולוציה מאוד לא מעמיקה, אבל עדיין שתעשה סדר לכל מי שרוצה בכלל להבין בשלב הראשון מה זה ארביטראז', ואני רוצה כמובן לציין, כמו בכל לייב, אני רוצה לבקש מכם שתהיו פעילים, שתשאלו שאלות, שתשתתפו איתנו, תרגישו בנוח, אנחנו לא רואים את זה כגסות רוח כשאתם שואלים משהו באמצע הנאום שלנו, נקרא לזה ככה, או באמצע הדיבור שלנו. כמובן שאנחנו לא נתייחס באותו רגע, אלא בהפסקה שתהיה לאחר השאלה, ובואו נתחיל. אוקיי, אז ככה, אני אשתף את המסך שלי. אוקיי, בואו נעשה את זה ככה שיראה אסתטי, נקטין את עצמנו, עכשיו אנחנו נראים בקטן, זהו. אז אנחנו עכשיו רוצים לדבר מה זה אונליין ארביטראז'. אני מציג את זה פה מאיזושהי מצגת קטנה שהכנתי בעבר, שבה אני מסביר על כל השיטות שקיימות באמזון, ומה נדרש כדי לסחור באותה שיטה. אוקיי, אז קודם כל, שיטת הארביטראז', אונליין ארביטראז', קוראים לה במילה הרשמית יותר, במונח הרשמי יותר, שיטה זו מזכירה מאוד דרופשיפינג, רק ההבדל פה שאנחנו משתמשים בשירותי ה-FBA של אמזון. אוקיי, קודם כל בכלל מה זה דרופשיפינג במשפט אחד. דרופשיפינג זה כאשר אנחנו מוכרים סחורות באתרי מסחר אלקטרוני שלא נמצאות אצלנו במלאי. בסדר, אנחנו לא שולטים במלאי של הסחורות האלה, זה לא נמצא אצלנו, ואנחנו גם לרוב לא מכירים את המוצר. כלומר, אם אנחנו מזהים איזשהו מוצר שנמכר במחיר זול מאוד לצורך הדוגמה בוולמרט, ומעלים את אותו מוצר במחיר נגיד בתוספת של 50% באי-ביי, ומישהו רוכש מאיתנו את המוצר, בסופו של יום אנחנו לא מספקים לו את המוצר פיזית בעצמנו, אלא הולכים לספק שלנו, שבמקרה הזה זה וולמרט, ומוכרים לו את המוצר, זאת אומרת, קונים את המוצר כאשר השילוח הוא אשר ללקוח שלנו. זאת אומרת, אנחנו יוצרים פה איזשהו מעגל, שאנחנו לא נוגעים פיזית במוצרים, אלא רק עושים איזשהו דרופ כזה, איזושהי זריקת הזמנה לספקים שלנו. מצוין. יש המון חסרונות והמון יתרונות בשיטה הזאת. באמזון יש כמה חסרונות קטנים, כמובן שיש גם כמה יתרונות, אני מכיר גם לא מעט דרופשיפרים שעושים את זה בצורות ייחודיות, אבל זה קצת יותר מורכב. למה בדרך כלל זה מורכב? כי אנחנו לא שולטים במלאי של הספקים שלנו, אנחנו לא עובדים עם מפעלים, אנחנו לא עובדים עם הולסטיילרים, אנחנו לא עובדים באיזשהו שוק שהוא מסודר, אנחנו פשוט סומכים שהספק שלנו שזה איזשהו סלר, יכול להיות סלר פרייבט לייבל אחר, סטלר פרייבט לייבל אחר, הוא פשוט, אתה יודע, שלא ייגמר לו המלאי, או שלא ישנה את המחיר. הרבה מאוד פעמים קורה איזשהו מצב, מצב שאנחנו פחות אוהבים בתור דרופשיפרים, כשאני אומר אנחנו בתור דרופשיפרים, אני לא מדבר על עצמי, כי אני לא מתעסק בשיטה הזאת, למען הגילוי הנאות, אבל המצב שיכול לקרות זה שלצורך הדוגמה, מוצר שאני מוכר ב-30 דולר, ואצל הספק שלי, כלומר בחנות אחרת, בוולמרט או באיביי או בקיימרט, whatever, נמכר ב-15, פתאום המחיר שלו עלה. והמחירים עכשיו שווים בין שני האתרים, מה זה אומר בפועל? שאני מפסיד כסף אם אני מממש את העסקאות האלה, כלומר אין לי שליטה במלאי, אין לי שליטה במחיר. עכשיו לצורך הדוגמה, נגיד שהמלאי נגמר אצל הספק שלי, והיום קיבלתי 10 הזמנות, ואני רוצה לממש אותם, ואז אני הולך לוולמרט כדי לשלוח את זה לקונה שלי, ואני רואה שאין מלאי, אז מה אני עושה? אני מבטל עסקאות, וכמו שכולנו יודעים, וכמו שכולנו מכירים את אמזון, אמזון לא סלחנית לגבי order cancellations, ובאמזון יש שני דברים קדושים, שזה הכסף שאמזון מרוויחה, והקונים שלנו. הסלרים זה אי שם, אתה יודע, בסימני שאלה, תלוי במצב רוח ובמקור של השירות לקוחות שנפלנו עליו. בכל מקרה, אני סתם משתף תסכולים אישיים, אבל אני מניח שלכולם יש תסכולים מאמזון. בכל מקרה, אין מה לדבר יותר מדי על דרופשיפינג, כי זה משהו שאני כרגע מדבר עליו כלא. בואו נדבר על כן. אוקיי. באמזון, בדרופ, באונליין ארביטראז' אנחנו דווקא עובדים בצורה קצת אחרת. אנחנו כן מחפשים מוצרים שנמכרים במחיר זול הרבה יותר או יותר מאמזון, ואנחנו מוכרים אותם במחיר יותר גבוה באמזון עצמה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להזמין את המוצר מוולמרט ולמכור אותו באמזון, או שוב מכל זירה אחרת, או אפילו מהחנות של השכן שלנו מתחת לבית. אבל מה החוכמה של השיטה הזאת? שאנחנו כן משתמשים בשירותי ה-FBA של אמזון, כלומר, במילים פשוטות ואחרות למי שלא הבין, אנחנו לוקחים את הסחורה ומזמינים אותה מראש פיזית ומאחסנים אותה במחסנים של אמזון, כשכמו שאתם יודעים, אמזון אומרת, וולקם חברים, תשלחו לנו יחידה אחת של מוצר, תשלחו לנו 100 יחידות של מוצר, whatever, אנחנו פתוחים פה לאחסון, כמובן אל תהפכו אותנו למחסן שסתם מאחסן סחורה שלא נמכרת, כי אז תשלמו עמלות, אבל אין שום בעיה
בעיה שתאחסנו אצלנו גם יחידה אחת של מוצר. בסדר? אמרת, אני עכשיו יכול לקנות איזשהו מוצר במבצע, שאני יודע שיש לי עליו 20% רווח או 20 דולר רווח, לשלוח אותו לאמזון ולחכות שהוא ימכר. למה השיטה הזאת פה יותר מתוחכמת? למה יותר חכמה? כי זהו, המחיר שרכשתי את המוצר, זה המחיר שלו, אף אחד לא יכול לעלות לי את המחיר. המלאי שיש לי, זה המלאי שלי. אף אחד לא יכול לקנות ממני 20 חתיכות, כאשר נותרו בצד השני רק שתי חתיכות, ואז אני נתקע עם 18 הזמנות שאני לא יכול לממש אותן, ואני צריך לבטל עסקאות. גלעד, תגיד לי אם אני לא רץ מדי, ואם עד כה הכל היה ברור, ואני גם מבקש את הפידבק הזה מהקהל שלנו, תגידו לי אם עד כה הכל מתחיל להתחבר לכם. תשמע, אנחנו רק נכנסים פה לעד, האם אתה איתי? אבל לגמרי שכן. אז טוב, סבבה, בואו נגדיל את המסך. יגאל, שהם מנסים להיכנס, להצטרף בעצם, והם לא מצליחים. בואו נראה. מה זה? לא הבנתי. לא, אני אומר, יש לי פה אנשים שכותבים שהם מנסים להצטרף, נכנסים ללינק והם לא מתחברים. מצוין, אז יש לנו פה מאזינה וצופה נלהבת ונאמנה ביותר ובחורה מדהימה בלי קשר לכלום, קוראים לה חנית, היא ממש תשמח לאשר עכשיו את כל האנשים שביקשו להצטרף לקבוצה שלנו, וברגע שהאנשים האלה יאושרו, אז הם באופן מיידי יוכלו לצפות בלייב שלנו, בסדר? חנית, תודה רבה. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. אנחנו מאתרים מחירות חיסול, מבצעים חד פעמים, ומציאות אחרות בזירות מסחר אחרות באמזון. האם יש עוד זירות מסחר לא באמזון, בארצות הברית כמובן, שוב, זאת השאלה שרציתי להגיד. האם יש עוד זירות מסחר בארצות הברית חוץ מאמזון? כן, חברים, אמנם לאמזון יש נתח מאוד מאוד יפה, אבל יש לנו סתם, אני ככה אשלוף, קיימארט, טארגט, וולמארט, סירס, את מי פספסתי? פספסתי מאות, בסדר? ובכל אחת ואחת מהזירות האלה יש סלרים. שיכול להיות שהסלר נתקע עם סחורה ורוצה למכור אותה מתחת למחיר עלות, למי מאיתנו לא קרה, יכול להיות שהסלר פשוט השיג את הסחורה במחיר מאוד מאוד זול ועושה מבצע עכשיו, יכול להיות שהסלר מנסה לקדם את החנות שלו או את המוצר וכרגע עושה איזושהי מחירה וככה מקדם מוצרים ומחלק קופונים או שהוא רוצה ריביוז, לא יודע, הזדמנויות יש, כי יש בארצות הברית, עזבו את אמזון, בכל הזירות יש מיליוני ליסטים, מיליוני הצעות של מוצרים, ואנחנו צריכים למצוא דבר מאוד מאוד פשוט, אני אומר פשוט במרכאות כי זה לא באמת פשוט, מוצר שנמכר בזירה X במחיר מסוים, ובאמזון המחיר הנורמלי הוא קצת יותר גבוה, כשאני אומר קצת זה מחיר שמשאיר לנו פה איזשהו פער רווח. אוקיי, אז אנחנו מנסים לאתר מחירות חיסול מבצעים חד פעמים, מציאות אחרות בזירות מסחר אחרות בארצות הברית, ובמחיר זול משמעותית ממוצרים שכבר קיימים באמזון, ונמצאים במקומות גבוהים יחסית. כשאני אומר גבוהות יחסים, פה אני, מקומות גבוהים יחסית, פה אני כבר פונה לאנשים שהם קצת מבינים מאמזון, ממש את הבסיס של הבסיס. באמזון יש משחק של BSR'ים, כלומר, הרנקים של המוצרים, כלומר, במילים אחרות, תשקיף לכמות המחירות המוערכת בחודש או ביום, תסתכלו על זה איך שאתם רוצים. אנחנו לא נרצה למכור מוצרים שאנחנו יודעים שהסיכוי שלהם להימחר זה אחד לשלושה חודשים. לצורך הדוגמה, מוצר שנמצא ב-BSR 1,500,000 בקטגוריית Musical Instruments. בסדר? זה לא הולך לשום מקום. זאת אומרת, גם אם אני מגלה במוצר כזה פער רווח של 100 דולר, אז מה? זה לא מוצר שהולך להימחר, חבל לבזבז את הזמן. אז אנחנו צריכים להסתכל פה על המון פרמטרים במקביל. אוקיי, בוא נמשיך הלאה. איתור המוצרים הוא מאתגר, אוקיי? אך רוב האנשים שעוסקים בשיטה הזאת משתמשים בעובדים וירטואליים. אגב, המצגת נכתבה, אני אפילו אעיז להגיד, לפני שהכרתי אותך בערך גלעד, אז זאת אומרת, אני מאז ומתמיד המלצתי להכשיר עובדים וירטואליים למטרה הזאת, כי למצוא מוצר, ואני תכף אראה לכם דוגמאות למוצרים, הכנו לא מעט, זה לחפש מחט בערימת שחת חברים, זה לחפש שעות על גבי שעות, ולמי מאיתנו יש סבלנות לשבת, לראות ליסט, לראות כמה זה עולה באמזון, לוודא שזה אותו מוצר, לראות האם המוצר הזה נמכר או לא נמכר, לראות האם נדרשים אישורים או לא נדרשים אישורים, לראות מה העלויות, האם המשלוח חינם, לראות מלא פרמטרים.
ואז אחרי שבדקת 100 כאלה, וגילית שמתוך ה-100 יש לך אחד אולי עם סיכוי פוטנציאלי, ואתה בא לפתוח דף מחירה ואתה רואה שהקטגוריה סגורה, אתה אומר, אלוהים ישמור, אוף, אין לי כוח לזה, ארביטראז' זה לא בשבילי, שמי שימליץ לי על השיטה הזאת, שיתעסק בזה בעצמו. לא שומע אותך. עכשיו שומע. עכשיו שומע אותי? כן, עכשיו שומע. כן. יופי, מצוין. יופי. אז אוקיי, חנית כותבת שאצלי בסדר, נסי לסגור את הפייסבוק ולפתוח מחדש, רעיון מצוין. אגב, זאת השיטה שהצילה לנו את הלייב, כי כשהייתה לנו תקלה טכנית, אחרי כל מה שניסיתי, ריסטארט קטן יותר הכל, שיטה גאונית חנית. זה לא עובד, זה מכה למעלה. כן. בכל מקרה, בואו נמשיך הלאה, יש לנו הרבה מה לדבר, והנה כותבים לי שלא שמעו אותי, הנה עוד פעם כותבים שלא שמעו, אני מאמין שהם בדילי קטן, והלייב חזר, הנה, כן, התקנו אותי. אוקיי, מצוין. אז טוב. אז כמו שאמרתי, רוב האנשים שמשתמשים בשיטה הזאת, משתמשים בעובדים וירטואליים. למה? כי החיפוש הוא אפשרי, אבל חברים, הוא באמת, באמת, באמת ארוך ומייגע. אני יכול להגיד לכם שבעבר, לפני שהשתמשתי בכלים, רציתי להראות ככה ללקוחות שלי שהשיטה הזאת היא אפשרית, וחיפשתי באופן עדני, אני מדבר איתכם שנים אחורה. סתם כממוצע, אני יכול להגיד לכם שלקח לי למצוא מוצר אחד פוטנציאלי, אחרי 5-6 שעות של חיפושים, ואני עקשן בחיפושים, אני חי בתוך חלונות של דפי מחירה באמזון ובפלטפורמות אחרות, אז אני, בלי להתנסה, אני מניח שלאנשים אחרים זה יהיה אפילו עוד יותר מאתגר. מזמינים כמות קטנות, בסדר? כי בארביטראז' אנחנו לא באמת פותחים דפי מחירה שהם בבלעדיות שלנו, אנחנו יכולים למכור מותגים, אנחנו יכולים למכור על דפי מחירה קיימים כבר, מקודמים כבר, מה שאומר במילים אחרות, שאנחנו לא לבד בתחרות. כי מי שמכיר משחקים של תחרות בתוך דפי מחירה, או בייבוקס, so called, אז הם יודעים שיום אחד יכולים להיות 3 מתחרים, יום למחרת יכולים להיות 30 מתחרים. לכן עדיף לא להתחייב לכמויות ענק, לא לקנות עכשיו 1,000 יחידות או 5,000 יחידות, כדי לא ככה להגדיל את הסיכון שלנו, ניהול סיכונים נכון באמזון, זה הכל מבחינתי. אז אנחנו מזמינים כמויות קטנות, שולחים למחסנים של אמזון, ומתמקמים בבייבוקס אחרי שהקפדנו לבדוק את מחירי המינימום והמקסימום של המוצר. כי יכול להיות שאני רואה שכרגע המוצר הוא מאוד מאוד רווחי. יכול להיות שאני אראה לכם את הדוגמאות האלה, זאת אומרת אני כרגע מדבר עכשיו בתיאוריה, אבל יכול להיות שראינו שהמוצר הוא באמת מאוד מאוד רווחי, וזה יכול להביא אותי אפילו ל-50 דולר רווח על מוצר מאוד מאוד זול. אבל ה-50 דולר רווח האלה נובעים מטעות, כי מישהו היום העלה את המחיר של המוצר, אבל המחיר הנורמלי שלו הוא הרבה יותר נמוך. אז הזמנתי סחורה, ושמעו, נדפקתי, כי זה לא המחיר בכלל שתכננתי למכור אותה, אז אני צריך למכור במחיר הפסד, לכן גם פה יש כלים רבים שיודעים לעזור לנו לנתח את ההיסטוריה של המוצרים, גם מבחינת מחירות וגם מבחינת מחירים. מי שקצת הולך לאיבוד פה, אני אראה לכם את כל הדוגמאות האלה, קרה עוד שנייה בלייב. אז אנחנו, כמו שאמרתי, שולחים למחסנים, מתמקמים בבייבוקס ומצפים למחירות, אוקיי? שוב, בניגוד לפרייבט לייבל, בניגוד לשיטות אחרות, זה היתרון הכי גדול. אנחנו לא פותחים דף מחירה, אנחנו לא צריכים להביא ריוויוז בדרכים שחורות, אפורות, לבנות, צהובות, איזה דרכים שתרצו, אנחנו לא צריכים לעשות חלוקות, קופונים, לאונצ'ים, השקות, כדי לקדם את ה-BSR ולהתפלל לטוב, מה שקורה בשיטה הזאת זה דבר מאוד מאוד פשוט, הדף כבר ממוקם גבוה, אנחנו צריכים להיות המחיר הזול ביותר בבייבוקס, במצב FBA, והמחירות שלנו כבר יגיעו. בסדר, אני מניח שנשאלות עכשיו הרבה שאלות, איך אנחנו נמנעים מתחרות, למה דווקא אנחנו נהיה במקום הראשון, ועוד כהנה וכהנה, אבל אני תכף אראה לכם דוגמאות. בכל מקרה, ימים או שבועות אחרי המבצע שהיה, המוצר יחזור למחירו הרגיל, נמתין עד אז ונשאף לכבוש את המקום הראשון בבייבוקס. מה שאמרתי במילים אחרות, אל תנסו למכור את המוצר שלכם באמזון, אחרי שקניתם אותו מפלטפורמה אחרת, ביום שלאחר הקליטה שלו. כי
אם אתם גילתם את המבצע הזה, יכול להיות שעוד עשרות אנשים גילו את המבצע הזה, והם בדרך לשם. האסטרטגיה של אנשים, הטבע של האנשים, זה למכור, זה להיפטר, זה לחזור לביטחון ולקבל את הכסף שלהם בחזרה. תהיו סבלניים, אל תהיו כמו כולם, כי יכול להיות אם היום מוצר נמכר ב-30 דולר על ידי 30 ספקים, מחר שיגמר להם המלאי, אני אשאר לבד, ואני אוכל לעלות את המוצר ל-60 דולר. בסדר? וגם זאת... זה בדיוק הסיבה, אני קוטע אותך ככה, זה בדיוק הסיבה שאנחנו מעלים את הלייב הזה פה, כי בעצם מה הנושא הזה של לזכות בבייבוקס יכול להיות מאוד מאוד קשה, והוא יכול להיות הרבה יותר קל בתקופות של חגים, בתקופות שיש רמה כזאת של ביקוש, של קניות על המוצרים, שהיא יותר גדולה מהכמות של מהמלאי שיש למוכרים, כי מוכרים, גם אם עכשיו 60 אנשים ביחד מנסים להתחרות על הבייבוקס, וכל אחד קנה 5 מוצרים, מה זה 5 מוצרים? זאת אומרת, זה נגמר ככה, ואתה יכול למצוא את עצמך עשירי ברשימה, אבל ביום של נובמבר או אמצע דצמבר, הכל אף לך. אני אראה לכם, אני אראה לך ולכם, לכל הקהל הצופים שלנו, אני אראה לכם מוצרים שהדירוג שלהם הוא גם 50 או 100 מחירות ביום. זאת אומרת, מספרים שהם באמת מאוד מאוד מבוקשים. כלומר, גם אם התחרות גבוהה בבייבוקס, המלאים הולכים להיגמר מאוד מאוד מהר, התור שלנו יגיע, אבל בוא ניגש לדוגמאות הפרקטיות, בסדר? אני הכנתי כמה דוגמאות אצלי בדפדפן, ויש לי פה גם איזושהי דוגמה שאני רצתי את התקופה מאוד ארוכה במצגת שלי, זו דוגמה לדעתי קריסמס מלפני שנתיים, ואני מראה לכם פה שתי פלטפורמות, אמזון, שכולנו מכירים אותה, וטארגט, שאני מניח שרובנו מכירים אותה, כאשר הפלטפורמות האלה מוכרות איזשהו מוצר, זהה, אוקיי. בואו נסתכל שנייה. אני פותח את זה, ייקח למחשב שלי כמה שניות, אוקיי, זה נפתח לי במסך השני, יופי. בואו נסתכל. אוקיי, חברים, שימו לב, יש לי פה מוצר, מי שככה אבא או אמא לילדים, הורים או דודים לאחיינים או אנשים שמאוד אוהבים צעצועים גם אם הם בני 40 בלי קשר לכלום, יש פה מוצר שהוא מגיע ממשפחת ניקולודיאון ומבוסס על הסרט המצוין מפרץ הרפתקאות, אם אני לא טועה, והמוצר הזה הוא בעל 249 reviews מאוד מאוד חיובים, כלומר, הסושיאל פרוף, ההוכחה החברתית פה, היא מאוד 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 חזקה, כלומר, זה מוצר מצוין, הוא נמכר ב-25 דולר, כאשר אם אני אסתכל על ההיסטוריה של המחירים של המוצר הזה, באחד התוספים שלי, בין אם זה בהליום 10, שמראה את ה-BSR היסטורי ואת הפרייס היסטורי, או בין אם זה בקיפה, שאני מאוד אוהב את הכלי הזה, ומעדיף לעבוד איתו, אני אראה שבתקופות מסוימות, זאת אומרת, היום המחיר הוא 25 דולר, במהלך הקריסמס הקודם, אם אתם רואים את האזור התחלת, אני מקווה שאתם מצליחים לראות, המחיר היה 60 דולר. זאת אומרת, בקריסמסים המחיר מאוד מאוד עולה. כאשר ה-BSR באותה תקופה, היה בערך 23,000, 22,000 בקטגוריה של Toys and Games, שזה BSR שמבטיח לדעתי יותר מ-25-30 מחירות ביום בתקופת הקריסמס. זה BSR מאוד מאוד חזק. לאורך כל השנה המוצר הזה נמכר ב-30 דולר. מצוין. אוקיי. בואו נסתכל עכשיו, ואנשים אומרים לי, אוקיי, נו, מה הסיכוי שאני אמצא מוצר שקונים אותו בכמות כזאת גדולה, בפלטפורמה אחרת במחיר יותר זול? מה, האמריקאים לא עושים סקר שוק לפני שהם קונים? אז לא, חברים, האמריקאים לא מסדרים את התוצאות חיפוש שהם מקבלים באמזון מהזול ליקר ביותר. זה משהו שהוא מאוד ישראלי בלי לזלזל. האמריקאים מחפשים, תלמדים ככה, מוצר שהוא נותן ערך למה שהם מחפשים במחיר הוגן. בסדר? עכשיו, בואו נראה לכם דוגמה, כי המבצע הזה כבר נגמר בטארגט, אבל עשיתי צילום מסך. והמוצר הזה, שזה אותו מוצר, אותו צעצוע אחד לאחד, בעל ברקוד זה, ובעל נתונים זהים לחלוטין, נמכר בטארגט ב-13 דולר. זאת אומרת, ביחס לעכשיו, חצי מחיר. ביחס לתקופת הקריסמס של שנה שעברה, שביעית מחיר. זאת אומרת, פה אני לא צריך להסביר לכם, שאם אתם קונים 10 יחידות, ומגיעים ומתלבשים על המוצר הזה, כלומר, לא פותחים עכשיו דף מחירה מ-0, לא מתחילים לקדם אותו, אלא פשוט נכנסים פה לבייבוקס. בואו אני אראה לכם. פה, הנה אתם רואים שיש פה תחרות של 29 אנשים, 29 ספקים שמוכרים את המוצר הזה. עכשיו, בואו ניכנס לשם,
אני אפתח לכם את זה בדף נפרד. אוקיי. בואו נסתכל על התחרות פה. יש פה מוצר חדש שנמכר ב-25 דולר, ועוד אחד שנמכר ב-28 דולר, וזה שבא אחריו בתור הוא בכלל לא FBA. כנראה הוא נמכר בדרופשיפינג ב-35 דולר, וזה שאחריו נמכר ב-40 דולר. אז התחרות האמיתית שלי היא בעצם שני אלה שמוכרים אותה במחיר זול. בסדר? עכשיו, מה אני צריך לדעת? מה המלאי שלהם? האם יש להם מלאי גדול או קטן? כי זה מוצר שמוכר כרגע, בואו נראה מה ה-BSR שלו נכון לרגע זה, וואה, 1235 ב-Toys and Games. אוקיי, מי שמבין אמזון יודע מה זה 1235 ב-Toys and Games, ומי שרוצה יכול להשתמש בכלים שעושים הערכות של מחירות, למשל, Jungle Scout Estimator, אני חבר גדול של הכלי הזה, שנותן לנו הערכת מחירות חודשית. אוקיי, כולנו במתח עכשיו כדי לראות מה זה בערך עומדן של 1235 באמזון.com ב-Toys and Games. Toys and Games, אוקיי. אוקיי, כמה אתה מאמר? בערך 80 ליום, 85 ביום. אוקיי, אחלה, מעניין, טוב. עכשיו, ראיתי שיש לי פה תחרות. והמוצר הזה מוכר בערך 85 חתיכות ביום. בוא נסתכל מה המלאי של המתחרים שלי. מי שרכש או התקין אפילו את התוסף של הליום, כי הפיצ'ר הזה דווקא לא בתשלום, יכול ללחוץ על ה-inventory levels, אוקיי? כלומר, על המצב מלאי של המתחרים, ולראות את כל אותם המתחרים שישבו פה בבייבוקס, לראות מה המלאי שלהם. ואז אם אני אראה שיש לו מלאי של 20, ולזה שאחריו יש מלאי של 10, הנה יש לו מלאי של 2, ולזה שאחריו, אוקיי, יש מלאי לא כל כך ידוע, ולכל השאר יש חתיכה אחת, זאת אומרת כולם מחזיקים פה במלאים מאוד קטנים, אתה רואה את זה גלעד? כן, אני רואה, וזה בדיוק מה שאמרתי קודם, זאת אומרת אתה יכול למצוא מדהים, את זה ברצינה במקום 23, וביום אחד בעצם לזכות בבייבוקס ולהתחיל למכור. נכון, זאת אומרת יש פה 30 מתחרים, וכל אחד מהמתחרים האלה מחזיק מלאי מאוד מאוד קטן. עזבו שיש פה מתחרה אחד שהמלאי שלו הוא לא ידוע, הוא שם לימיט לכמות, זאת אומרת הבדיקה הזאת נעשית בצורה מסוימת, והוא חסם את היכולת לבצע את הבדיקה של המלאי שלו, שיטה לא מתוחכמת מדי, אבל מי שמכיר 999 יחידות לקנייה, ואז אמזון מחזירה לך כפידבק, אין לנו 999 יחידות, אבל יש לו רק 12 ואתה מוזמן לקנות, לא משהו מתוחכם מדי, אבל זה מאוד מאוד עוזר בשיטה הזאת, והתוסף של הליום. כן, בוא נתייחס עוד לשאלות, נראה מה קורה פה, ואני אנסה לענות, ואז נמשיך בלייב שלנו, אוקיי. יניב שואל, נגיד וקניתי מוצר בטארגט והתחלתי למכור באמזון, האם אני יכול להתקל בבעיות suspended intellectual property violation, האם אני יכול להציג את החשבונית של טארגט? אוקיי, השאלה פה היא באמת במקום מאוד, אני באופן אישי הולך על מוצרים שאין להם שום restrictions, כי הסיכוי הוא קיים, לעתים חשבונית של טארגט יכולה להחליק, לעתים לא. אני מעדיף להימנע ככל האפשר ממוצרים שיש להם restrictions, שהם דורשים פתיחת קטגוריה, או דורשים אישור מבעל המותג, או מאיזשהו מפיץ רשמי של המותג. אני יכול להגיד לכם שלא מעט פעמים חשבונית של טארגט או של וולמרט יכולה להחליק, אבל זה עדיין משהו שהוא נתון לסיכון. אני אראה לכם איך אני נמנע מהסיטואציות האלה. אגב, יש הרבה דרכים אפורות לפתוח קטגוריות ולפתוח מותגים, אבל מי שיודע יודע, מי שלא לא, אני לא אדחוף אתכם למקומות כאלה. ינון שואל, איך יודעים אם המוצר מאושר למחירה על ידי מוכרים אחרים? שאלה מצוינת, ועוד שנייה ממש אנחנו עוברים לכלי הנפלא שלנו, שבעזרתו אנחנו עושים את כל הבדיקות האלה, ושם אתם תראו פיצ'ר שחוסך לנו זמני בדיקה, ונותן לנו באופן מיידי להבין האם המוצר הזה מאושר או לא. זהו, בואו נראה, זהו, אין פה יותר מדי שאלות נוספות. האם יש, יש עוד תוספים לבדיקת המלאי? גולן כותב לנו, אגב חברים, גולן סרור, ערב טוב, תודה רבה שאתה צופה בלייב שלנו, אני יכול להגיד לכם שהוא אחד מתותחי
ארביטראז' שאני מכיר, הוא עושה את זה בנונשלנט, הוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד ככה אלגנטית, ויצא לו להמליץ לי לא מעט פעמים על כל מיני דברים, ואני אפילו אראה לכם יותר מאוחר, אם יישאר לנו זמן, איזושהי דוגמה שהוא עושה בארביטראז' שהוא בכלל לא קונבנציונלי, בכלל לא, הוא דומה, אבל בכלל לא בשיטה שהסברתי לכם עכשיו, זה משהו שהוא די מתוחכם. בסדר? תודה רבה גולן, יש עוד תוספים לבדיקת המלאי, כן, אני מניח שיש עוד רבים, אתה מוזמן לכתוב לנו בלייב על עוד תוספים שאתה מכיר. אוקיי, למה להתעסק רק עם מוצרים בטויז אנד גיימס, שואל כפיר הררי, ממש ממש לא, ממש ממש לא, אין שום להפך, זאת אומרת, כל מוצר הוא מוצר פתוח, במידה והוא עומד לי בתנאים שאני רוצה שהוא יעמוד בהם. טוב, הזמן קצר והמלאכה מרובה, ואני ככה רוצה שגם לך יהיה את זכות הדיבור בקרוב, ושתוכל להסביר יותר על השירותים שאתה מציע, אבל אני רוצה שעכשיו נעבור לכלי שלנו. לכל מי שמשתמש בארביטראז' מניח מכיר ושמע על הכלי שנקרא טקטיקל ארביטראז'. בסדר, בעבר השתמשתי בעוד כלים וניסיתי, השתמשתי ב-OA X-Ray, כלומר אונליין ארביטראז' X-Ray, טקטיקל ארביטראז', תשמעו, זה כלים לא זולים, הם עולים כ-100 דולר בחודש, תלוי באיזו תוכנית אתם נמצאים ומה הדרישות שלכם, אבל זה הכלים של העסק שלכם. בסדר, זה כמו שאני אגיד לכם חבר'ה, מה לעשות, אתם עובדים באינטרנט, ומנוי לאינטרנט זה משהו שהוא לא זול, זה עולה כ-100 שקלים בחודש, אבל זה הכלי עבודה שלכם, אי אפשר בלי זה, ואני אראה לכם באופן מאוד מאוד פשטני וכללי, מה הכלי הזה עושה. קודם כל, הוא עושה לנו חיפושים, הוא סורק. מה זה אומר הוא סורק? הוא לוקח את כל הפלטפורמות הפוטנציאליות לארביטראז', שימו לב כמה יש, אוקיי, שימו לב, יש פה מיליארד פלטפורמות שאפילו לא שמעתי עליהן, OneSale, A4C, הנה Acer, שאלה דווקא מוכרות, אהבה, כל אתרי המסחר הידועים, יש פה עוד המון, יש פה עוד המון, Best Buy, איך שכחנו את Best Buy, Bye Bye Baby, Chicos, Chewy, Costco, יש פה הרבה, באמת, יש פה הרבה כלים. יופי, עכשיו, לך תחקור את כל האתרים האלה, אחרי שחקרת את כל האתרים האלה, לך תיקח את כל המאות אלפי מוצרים שמפורסמים שם, ותשווה את העלויות שלהם באמזון, ואחרי שהשווית, לך תבדוק שבאמת נשאר לך פער רווח בסוף הסיפור הזה, ואחרי שבדקת שנשאר לך פער רווח ואתה פותח שמפניות ואתה אומר, איזה כיף לי, לך תבדוק בכלל שמותר לך למכור את המוצר הזה. בסדר? יש פה הרבה עבודה. יש פה הרבה עבודה שאנשים שעושים את זה כהכנסה נוספת, או כעסק שני, או כמשהו ככה שהוא לא רוצה שיגזול ממנו את כל שעות היום, משהו שמבחינתי בלתי אפשרי לעשות את זה ידני. אוקיי. אז אני הולך לפרודוקט סרצ', אני בוחר איזושהי פלטפורמה, לצורך הדוגמה, בחרתי את טארגט, שאני מאוד מאוד אוהב, או קיימארט, ולמטה אני מניח מסננים. מה זה מסננים? בואו אני אראה לכם, שנייה, אני אעבור לחיפוש הרחב יותר, ה-advanced, ופה יש לי מסננים, אוקיי? מה אומרים המסננים האלה? אומר, תקשיב, לצורך הדוגמה, תמצא לי ותעשה סריקה למוצרים שהם משתלמים מבחינת רווחיות בין אמזון לפלטפורמות אחרות, אבל תעיף לי את כל המוצרים שה-BSR שלהם הוא מעל מספר כזה או כזה, או למי שלא יודע מה הוא BSR, תעיף לי את כל המוצרים שמוכרים נגיד פחות מ-10 חתיכות בשבוע, תעיף לי את כל הליסטים שלא מוכרים בכלל, כי שוב, כמו שאמרתי לכם מקודם, אני יכול למצוא מוצרים נפלאים, שמראים לי גם 100 דולר רווח, אבל זה מוצר שלא מוכר, חבל על המאמץ, חבל לבזבז את הזמן ואת הכסף שלנו על המוצרים האלה, אז זה פילטר ראשון שהוא פילטר חובה, מה עוד אנחנו יכולים לסנן פה? תגביל את כמות התחרות בתוך הבייבוקס, אני לא רוצה תחרויות יותר מדי גבוהות, אני לא רוצה עכשיו להיכנס למוצרים שיש עליהם 100 מתחרים עכשיו, זה כבר מורכב מדי, זה אנשים שאתה לא יודע איך הם יתנהגו, יכול להיות שהם יורידו מחיר, למחיר הפסד, או שידפקו לנו את כל האסטרטגיה. מה עוד? אני רוצה מוצרים שמבטיחים לי רווח לפחות של ככה או ככה בדולרים, או מבטיחים לי רווח של ככה או ככה באחוזים, אחרי כל ההוצאות מסביב. אוקיי? יש פה עוד המון פילטרים, לא להציג מוצרים שהם out of stock,
מוצרים שלא נמכרים באמזון פחות למשל ממחיר ככה או ככה, כי למשל מה יש לי לחפש מוצרים שנמכרים באמזון מתחת ל-20 דולר? גם אם יהיה עליהם רווח, כמה רווח הולך להיות עליהם? אמזון לוקחת עמלה, אמזון לוקחת דמי אחסון ושילוח, FBA fees, אני צריך להוביל את המוצר שלי עד למחסנים של אמזון, 20 דולר מוצר למחירה, תסכים איתי גלעד שלא הולך להיות שם רווח יותר מדי גבוה. אז יש לי פה את כל הפילטרים האלה, עכשיו יש פה עוד המון פילטרים וחלקם גאוניים, חלקם פשוט, חלקם סתם טובים, אבל אני כבר הכנתי כמה חיפושים מראש, ואני אעבור עכשיו לדאטה, ואני אראה לכם חלק מהמוצרים שמצאתי. אוקיי, כותב גולן צרור, המומחה שלנו לארביטראז' קטגוריה של טויז מאוד מבוקשת בתקופה הזו של השנה, וזה נכון חברים, לא לשכוח, אנחנו לפני הקריסמס, אנחנו לפני ה-Thanksgiving Day, טירוף המחירות מבחינתי, אפשר ככה לחתוך את הסרט האדום ולהתחיל את האירוע, התחלנו כמו שאומרים, עם כוס וודקה רדבול ביד, אני צוחק. בכל מקרה, אוקיי, האם כל האתרים מקבלים כרטיס אשראי בינלאומי או פייפל? זה אחד משתי האופציות, לרוב האתרים יקבלו כרטיס אשראי בינלאומי או פייפל, כן, ברור, הם יעשו הכל כדי להנגיש אליכם את תהליך הקנייה, כי בסופו של דבר אתם בייר, אוקיי? יופי. בואו נסתכל עכשיו על המוצרים שמצאתי, שימו לב, זה נראה קצת עמוס, ושוב, אין לנו זמן להסביר הכל בהרחבה, אוקיי? אבל זה מראה לי מוצר, אופס, זה מראה לי מוצר באתר מקור שלו, זה מראה לי את המוצר באמזון, קופץ לי פה המחשב, אופס, אוקיי, זה מראה לנו את ה-UPC שלו, שמי שיודע מה זה UPC, Universal Product Code, לכל מוצר, לרוב למותגים, יש קוד, ברקוד אוניברסלי, וזה משהו שעוזר לנו להשוות ולראות, באמת בין שתי הפלטפורמות שאנחנו באמת מוכרים את אותו המוצר, כי הדבר האחרון שאנחנו רוצים לעשות זה לשלוח לאמזון איזשהו מוצר שאנחנו טוענים שזה המוצר הנמכר ובסוף שהלקוח יגלה שאנחנו שלחנו לו משהו שהוא לא זה, זאת עבירה בעצם שהיא עבירה חמורה ובוטה על התקנון של אמזון וזה משהו שיכול גם להוביל לסגירת חשבונות. אוקיי, אני לא יודע למה אני לא מצליח להעביר ימינה אבל אני אראה לכם את הדברים החשובים ביותר. הנה. אוקיי, שימו לב, פה אני רואה את הפרופיט שלי, גרוס פרופיט, אחרי שהזנתי במערכת כמה עולה לי בממוצע לשלוח את המוצר בתוך ארצות הברית למחסנים של אמזון, כמה עולה לי להחליף את הברקוד של הפלטפורמה שממנה קניתי לברקוד של אמזון, כי מי שמוכר באמזון יודע שאנחנו מחויבים בברקודים FNSKU, כלומר ברקודים שיעזרו לקליטת המוצר שלנו בתוך המחסנים של אמזון. אז אני רואה שהרווח על המוצר הזה לצורך הדוגמה הוא 44 דולר, אבל בשביל שאני לא אבזבז זמן ולא אתחיל לבדוק, אני יכול לבדוק פה, ללחוץ על הכפתור check restrictions, כלומר תבדקו האם יש הגבלות. אני אלחץ על זה, והמערכת מהר מאוד תגיד לי, תקשמע, you need approval to list in lighting products, אוקיי, אני צריך אישור ל-lighting products, אני צריך אישור, you need approval to list in this brand, אני צריך פה מלא אישורים, אם הייתי עכשיו עושה את הבדיקות האלה ידני דרך הפלטפורמה שלי, דרך הסלר סנטרל, הייתי מסתבך, המערכת חסכה לי כאב ראש, ואז ירדתי, עשיתי את הבדיקה הזאת, בכמה דקות טובות, ומצאתי כמה מוצרים שהם מוצרים שמותר לי למכור אותם, למשל המוצר הזה, שימו לב, דווקא לא, המוצר הזה, אוקיי, המוצר הזה מותר רק למי שקטגוריית הצעצועים אצלו פתוחה, אוקיי, מי שלא פתח את הקטגוריה של הצעצועים לפני הקריסמס הזה, אמזון כרגע לא מקבלים עוד בקשות, עוד כל מיני תפסים לפתיחת קטגוריה, אבל יש רבים פה בקהל, אני מניח שקטגוריית הצעצועים פתוחה אצלהם, ואני אראה לכם את המוצר הזה, שימו לב, אני אפילו לא יודע מה זה, אתה מצליח להבין מה, במה מדובר פה, מצוודה, לבבות, בנות, טוב, עזבו, זה לא מעניין, סבון אולי, אני לא יודע מה קורה פה, אבל המוצר הזה נמכר ב-21 דולר, אוקיי, בואו נסתכל מה קורה באמזון, מוצר שכרגע המחיר הזול ביותר בבייבוקס הוא כ-41 דולרים. יופי. עכשיו, שאלה נשאלת, האם המוצר הזה נמכר בכלל?
תסתכלו על ה-BSR היסטורי, דרך הכלי של הליום. כרגע אנחנו נמצאים במקום 259, בואו נראה שנייה וננסה להבין 259 באיזו קטגוריה. המוצר הזה כרגע במקום 260 ב-Toys and Games. חבר, נדבר אתכם על מאות מחירות ביום. מאות מחירות ביום. 260 ב-Toys and Games. טוב, אני חושב שכל מי שפתוחה אצלו קטגוריית ה-Toys, צריך לשקול מוצרים מהסוג הזה, ואת המוצר הזה בכלל. בואו נחזור לכלי שלנו, לתוסף שלנו, וואלה, יש פה פוטנציאל של $11 רווח, אחרי כל ההוצאות בדרך. פוטנציאל, יכול להיות שזה יהיה $10, יכול להיות שזה יהיה $12, כי כמו שאמרתי, אנחנו צריכים לממן עלות משלוח לאמזון, והחלפת ברקוד באיזשהו מחסן צד ג' או באיזשהו שירות, גוף שנותן את השירות הזה, שזה יעלה בין דולר לדולר וחצי. זהו. $11 רווח, גילה, תסכים איתי שזה נחמד מאוד? אבל עדיין, עם כל הכי הזה, לקח לי לא מעט זמן להגיע למוצר הזה. בואו ניקח עוד איזשהו מוצר לדוגמה. בואו ניקח מוצר שכל אחד יכול למכור אותו. אוקיי, השטיח הזה, אוקיי? שטיח די מכוער, אם שואלים אותי, אוקיי? אני שוב נמצא בטארגט. והשטיח הזה נמכר בטארגט ב-$33.59, והמבצע הזה נגמר ביום שישי. רוצו לקנות אותו. למה לרוץ לקנות אותו? כי אותו שטיח, שימו לב, בדיוק אותו שטיח, נמכר במחיר של $125 באמזון, חברים, לא פחות ולא יותר. עכשיו אתם אומרים, נו באמת, מי אלו האנשים שקונים את המוצר הזה? איך זה הגיוני שאנשים קונים מוצר ולא עושים בדיקת שוק? חברים, לא לכולם יש כוח, לא לכולם יש את היכולת ואת האופי בכלל לבדוק את הדברים האלה. לבן אדם יש צורך, הוא אוהב את המוצר, הוא קונה אותו. עכשיו, לפני שאני מתלהב פה ושוב פותח שמפניות, בואו נוודא שהמוצר הזה בכלל נמכר. אני יורד ל-BSR שלו, ורואה שהמוצר הזה נמצא במקום 4,171 ב-Home and Kitchen, שזה משקף עשרות מכירות ביום, כן, Home and Kitchen, למי שלא יודע, זה קטגוריה שאי אפשר להתווכח, היא בין המטורללות באמזון, וברמת ה-BSR היסטורי, אני מסתכל ואני רואה שזה לא משהו רגעי, המוצר הזה חזק לפחות בשלושה חודשים האחרונים. לפחות בשלושה חודשים האחרונים, והאמת שזה רק הולך ומשתפר. בואו נראה כמה רווח יש לנו על מוצר כזה. מה אתה אומר, גלעד? אגב, זאת השקעה קצת יותר גבוהה, כן? זה קצת יותר לאמיצים, כי מדובר פה על שטיח, על משקל, ההוצאות היו קצת יותר גדולות, אבל עדיין. בואו נסתכל כמה רווח היה לנו שם. מה זה? יגאל, קח בחשבון שהרווח שאתה מחשב כרגע, זה הרווח לפי המחיר שאתה רואה כרגע באמזון, לפני שהתחיל הביקוש, לפני שהתחיל הטרלול של הקריסמס. עכשיו אנחנו רואים שהמחירות מתחילות לעלות, עוד שבועיים, שלושה מהיום, זה לא יהיה המחיר. גלעד, אני אראה לך עוד משהו? מי שמכיר ומשתמש בתוספים ובכלים, אני כמובן לא עכשיו בשיעור או בהדרכה על תוספים ועל כלים, אני יכול גם לראות את ה-BSR'ים שהיו למוצר הזה, ובמקביל אני יכול לראות את המחיר. המוצר עכשיו נמכר במחיר הזול שלו. שימו לב, מה שגלעד אמר זה מדויק, המוצר הזה כרגע ב-$125. בתקופה של יולי הוא נמכר גם ב-$223. ברור שהמחיר הגבוה השפיע על קצב המחירות והיו הרבה פחות מחירות, אבל עדיין זה היה אפשרי. אני לא מוצא את המוצר הזה עכשיו ברשימה של הדאטה של הטקטיקל שלי, אבל הרווח שם היה כביר. הרווח שם באמת היה מאוד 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 גבוה. אני אתן איזשהו ניסיון נוסף ככה כדי לסבר לכם את האוזן, ונעשה איזשהו case study אחרון גלעד, ואז אני אעביר את, ככה, את אור הזרקורים אליך, כי לקחתי לך את כל, את כל הזמן, אני רואה שחברים שאין לכם בינתיים שאלות, אז אני לוקח את זה כמחמאה שהכל מאוד מאוד ברור, מקווה שלא הפרסתי במונחים מקצועיים, ובמצד שני מקווה שגם לא תחנתי דברים שברורים לכל, אז אתם מוזמנים להגיב, לשאול שאלות, ו... גלעד, אגב, אתה הכנת גם איזושהי הטבה בסוף הלייב לחבר'ה שלנו, נכון? אוקיי, אני אספר קצת מה הולך להיות, ואז גם נגיע להטבה, כן. אוקיי, אז יאללה, מוצר אחרון? טוב, זה מוצר רציני מדי, אני אפילו לא זוכר מה פתחתי פה, איזשהו משהו של...
יש משהו מאוד מעניין שראיתי. אוקיי. כותב גולן צור, חברים, צריך לקחת בחשבון, פה מאוד חשוב, זה המשקל וגודל החבילה. ואומר גולן דבר מאוד מאוד חשוב, המשלוח פה הוא מרכיב קריטי. ברור, כשאני מראה לכם שטיח, ואני מראה לכם רווחים של 50-60 דולר למוצר, הרי ברור שלהוביל שטיח זה לא כמו להוביל בובה. וגם אם זה נשלח ממחסן של וולמרט בניו ג'רזי, למחסן של אמזון ב, לא יודע מה, בדטרויט, וזה עובר דרך איזשהו מחסן צד ג' באמצע, מישהו יצטרך לממן את המשלוח הזה. ואם זה מוצר ששוקל 20 קילו, אז זה יהיה נגיד 20 קילו כפול דולר, או כפול מחיר המשלוח שאתם תקבלו. כמובן שרוב המוצרים שנמכרים יש להם משלוח חינם, והמשלוח לרוב המוצרים, והמשלוח חינם הוא עד למחסן צד ג' שמחליף לנו את הברקודים, משם ואילך אנחנו צריכים לממן משלוח, אנחנו יכולים להזמין שיפינג פלן מאמזון שתבוא ותאסוף את זה בעצמה, כי אנחנו נמצאים בתוך גבולות ארצות הברית. אוקיי, ראיתי פה איזשהו סופטוור, איזושהי תוכנה, שבאופן מוזר גיליתי שהקטגוריה הזאת היא פתוחה בפניי, בדקתי את זה בחשבון אמזון, וראיתי שהקטגוריה ממש הייתה פתוחה, והמוצר הזה נמכר בטארגט ב-40 דולרים, כאשר באמזון אותו מוצר נמכר הכי זול במצב ניו 95 דולרים. בואו נרד ונסתכל על ה-BSR שלו, ושוב נשאל את עצמנו את השאלה, האם המוצר הזה נמכר בכלל? בואו ניתן לתוספים שלנו לעשות את העבודה. היה פה את ברדלי מחברת הליום שעלה אתנו ללייב ואמר לי, איגל, יש לך יותר מדי תוספים, תמחק את כולם חוץ מהליום. אז אני עדיין ממשיך עם כולם. אז אנחנו רואים פה BSR עם קופצנים, פעם מקום 1599, ואז יש מחירות וזה יורד, ואז עולה ויורד, כלומר, אנחנו רואים קצב מחירות לפחות של מחירה אחת בכמה ימים, זאת אומרת, זה מוצר שנמכר. התחרות בבייבוקס היא באמת מאוד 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 נמוכה, אין פה כמעט מי להתחרות, המוצר הזה נמכר, ויש עליו פער רווח מאוד מאוד גבוה, בואו אני אוכיח לכם, שאפשר למכור את המוצר הזה. ניכנס פה לסלר סנטרל, נלך שנייה לאינבנטורי, נפתח פה את הפרודוקט, שום דבר לא זז לי, הנה. ואני פשוט עושה את הבדיקה אותי באופן ידני, אגב זאת בדיקה שגם ככה עושה בשבילנו הכלי של טקטיקל ארביטראז', אז אני רוצה למכור את המוצר הזה כחדש, sell this product, ונחשו מה קורה. הללויה, זה נותן לי למכור, כלומר אין לי שום restrictions. אז גלעד, תגיד לי אם השיעורי בית שלי היו טובים, ואם אתה מרוצה מהמוצרים שמצאתי. אני לא כל כך שומע אותך. כן, שמצאת אותם היום. מצאתי אותם היום, וכל זה בין אזעקות לעבודה ולפגישות, אז אני ככה עושה לעצמי עכשיו ככה שפו, עשיתי עבודה מצוינת, אם אין אני לי, אז מי לי, ופה אני כמעט מפסיק. אני רק רוצה להגיד דבר אחר. אם אין אני לי פיליפיני. מה זה? אם אין אני לי פיליפיני. אם אני לי פיליפיני זה חזק, אהבתי מאוד גלעד, טוב, הורדתי את השיתוף מסך שלי עכשיו, ומה שאני רוצה להגיד לכם, שאוקיי, הכל נראה קל והכל נראה יפה, והראיתי לכם הכל בקצב אסטרונומי, כי לצערי יש לנו רק שעה לדבר, שעה וקצת, ובאמת, כאילו הצגתי לכם פה אוטופיות, ולכו תמכרו ותצליחו. אני יכול להגיד לכם שכמות החיפושים שהרצתי, יש פה גם הגבלה לכמות החיפושים, לכמות הפלטפורמות, שמצאו לי המון מוצרים, שמתוך המוצרים האלה שמתי את הפילטרים הנכונים, ומתוך הפילטרים האלה סיננתי עוד סינון, כלומר העברתי פה מסננת לא כפולה ולא משולשת, אני לא אפריז אם אני אגיד מחומשת, אוקיי? זה לקח לי זמן, אגב אני חייב להגיד לך שזה היה כיף, כן? זה יש איזשהו סיפוק למצוא מוצר, אבל היה לי הרבה הרבה יותר כיף, אם בסוף יום או אפילו בכל בוקר, היה מתקשר אליי גלעד, או העובד של גלעד, אומר, תקשיב, יש פה 20 מוצרים, תן לי אישור. אחרי חודש, עם אותו עובד, שאני רואה שהוא באמת מצליח לספק לי, בדיוק את מה שאני מחפש, ללא סטיות תקן מהדרישות שלי, אני כבר נותן לו יד חופשית,
ואולי בשלב הבא, אפילו אני מפתח איתו טראסט, של כך אשראי ותקנה את המוצרים, ותשלח אותם בעצמך, ואז יש לי פה תהליך אוטומטי לחלוטין, וחבר'ה, זה היה כיף לחפש, אבל זה לקח לא מעט זמן, זאת אומרת, כן, זה עשה לי פה, שוב, אמרתי לכם, זה עשה לי פה איזשהו סיפוק, אבל כן, אני לא יכול לעשות את זה על בסיס יומיומי, לכן הפתרון שלך בעיניי הוא מדהים, אוקיי? אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה לפני שאתם תשאלו אותי שאלות, ולפני שכך אני אתייחס לכל מה שהסברתי, אני רוצה להעביר אליך את השרביט, ותציג ככה יותר בהרחבה, אחרי שישבת, כמו ילד טוב והמתנת, אני יודע שהיה לך נורא מעניין, אני שוב נותן לעצמי מחמאות, אם אין אני לפיליפיני, אימצתי את זה, בוא תספר לי יותר בהרחבה, מה אתה מציע, מה זה השירות הזה, מה אתם עושים יותר לעומק, כמה זה עולה, והכי הכי הכי מעניין אותי, מה אתה נותן לאמזון נונסטופ, איך אתה עוזר לחברים שלנו, איך אתה מפנק אותם, יאללה, בוא נצא לדרך. Yeah. תראה, קודם כל, הרבה מפה אני רואה גם האנשים שכותבים ושהצטרפו ללייב הזה, הרבה מכירים אותנו כבר את VA Academy Philippines מהתחום של הפרייבט לייבל, זאת אומרת, אנחנו, אני כמוכר אמזון בעצמי, וכל הצוות פה מוכוון על אמזון בתחום של פרייבט לייבל, ובעצם מה שאנחנו מתמחים בו היום זה לקחת, לעשות תהליך ארוך, מסודר של מציאה של עובדים פיליפינים, שיש להם את היכולות הכי טובות בשביל לעבוד מול מוכרי אמזון. זאת אומרת, מתוך עשרות שפונים אלינו כל יום, על בסיס יומי עשרות שפונים אלינו, וכולם מציגים את עצמם כמומחים, וכולם אומרים שיש להם ניסיון כזה ואחר, הדרך הנכונה זה לדעת למצוא עובדים שאתה יכול לסמוך עליהם. שאתה יכול לסמוך עליהם שהם רוצים לעשות את העבודה בשבילך, שהם יעשו אותה ברמה טובה יום אחרי יום אחרי יום, ושישארו איתך לטווח ארוך, כי אחרי כל מה שהשקעת בהם, שאתה תראה תוצאות מזה ושהם לא ייעלמו לך, וזה ההתמחות שלנו היום, זאת אומרת למצוא את העובדים, שאנחנו רואים שמבחינת הרמת האנגלית שלהם, ומבחינת ההבנה שלהם, ומבחינת היכולות ביצוע שלהם, ומהירות עבודה ומוטיבציה, כל הדברים האלה מתרכזים לזה, שאנחנו נספק את העובדים, שהם באמת העובדים הכי טובים, ומעבר לזה אני אגיד לך, הדבר השני בעצם אחרי שמצאת את העובדים האלה, המטרה היא להכשיר אותם ספציפית על אמזון, זאת אומרת, לחסוך ממך עכשיו, יגאל שבא ורוצה לקחת עובד, לחסוך ממך עכשיו להתחיל מאפס ללמד עובד מה זה אמזון בכלל, מה זה ביי-בוקס ומה זה BSR ואיך מוציא מוצרים, המטרה היא בעצם להוריד ממך את העניין הזה, ולתת כבר לעובד פיליפיני את ההכשרה הנכונה, תוך שאנחנו בוחנים אותו ומלמדים אותו ובודקים את היעילות שלו והכל, בעצם לדעת כבר לעבוד ולעשות את הדברים שאתה עשית היום. אתם בודקים את זה באופן אישי? אתם בודקים כחברה? כן, אנחנו מלמדים אותם קריטריונים ואנחנו עושים להם מבחן, וזה תחום והתמקצרות מאוד רצינית, שאנחנו יודעים היום לתת ולבחון את העובדים שלנו לתחום של ארביטראז'. וזה בעצם אומר שכמה שהיה לך כיף, תחשוב שבסופו של דבר, א', לך יש את הידע ואת הניסיון, למצוא מוצרים ברמה הרבה יותר מהירה מאנשים אחרים, ועדיין אתה אומר שזה לקח לך שעות, ותחשוב בעצם מה ההפסד שלך, זאת אומרת, מה לא הספקת לעשות בזמן שעשית את זה, כי בזמן שחיפשת מוצרים ובדקת והשוות, אז בזבזת זמן יקר, אם זה להיות עם המשפחה שלך, אם זה רוב האנשים בכלל עובדים במקביל במקום אחר, ולחלק יש את ה-SK Private Label שלהם. זאת אומרת, משהו פה היית צריך לבזבל, שלא נדבר על השחיקה של זה, לעשות את זה יום אחרי יום אחרי יום, כנראה שבעוד 5 ימים כבר היית הרבה פחות נלהב לעשות את אותו תהליך. יש פה שאלה שאני מאוד אוהב. ופה בדיוק נכנס עובד... סליחה, אנחנו בדילי קטן בלעד, אז אני עצרתי אותך, יש פה שאלה שאני מאוד אוהב ואני גם אוהב מאוד מאוד את המענה, שואל אבי היימן, למה שהפיליפינים יחפשו בשבילנו, שאת אותו דבר הם יכולים לעשות בעצמם, כלומר אם הם יודעים למצוא מוצרים טובים, וההוכחה שאתה מאשר לו את ההעלאה של המוצר, למה שלא יעשה זאת בשביל עצמו, הרווח שלו יגדל פי כמה, עונה לו כפיר הררי, אין להם כסף בשביל לקנות בעצמם, אני מניח שזה קצת יותר מורכב מזה, אבל בוא תסביר אתה גלעד, למה הם לא עושים את זה בעצמם, ושוב, אני דעתי, שאנחנו תמיד, איך אומרים, חתול תמיד רואה את כולם כחתול, אז ישראלים תמיד רואים את כולם כישראלים, תסביר להם גם על המנטליות. שמע,
ישראלים באמת חושבים, ובפרייבט לייבל הזה אתה רואה את זה הכי הכי הרבה, שאנשים לא מספרים מה המוצר שלהם, לא משנה אם יש להם מותג שהם השקיעו בו שנים של פיתוח, של בידול, הם לא יספרו לאף אחד שלא יודע מה הם מוכרים, שלא יהיה חס וחלילה בעמוד פייסבוק שלך איזשהו תיעוד למה אתה מוכר. אז מאותו דבר בעצם אנחנו חושדים בכל דבר שזז. אני חושב שמה שכפיר ענה זה, קודם כל בפשט זה הכי נכון, זאת אומרת העובדים הפיליפינים, הם, יש להם שכר מאוד נמוך, והם מגיעים ממדינה שבה קשה להם להתקיים, וקשה להם בעצם להשיג את האמצעים בשביל להתחיל לעשות את זה בעצמם, גם בתחום של פרייבט לייבל וגם בתחום של ארביטראז'. אבל אני חושב שמעבר לזה אני אגיד לך שהעניין המנטלי פה והתרבות של הפיליפינים כל כך שונה מהתרבות שלנו, שזה בעצם מי שיכיר ויחיה בפיליפינים או ייכנס לזה לעומק, באמת יבין שזה בכלל שאלה שלא רלוונטית. אני אגיד לך את זה ככה באיזושהי הכללה, כי בסופו של דבר העובדים הפיליפינים, בטח האלה שאנחנו עושים להם תהליך סינון ואנחנו יודעים מי האנשים שעומדים מולנו, זה אנשים שהם מאוד מאוד שירותיים, ההנאה שלהם והרגשת מיצוי של העבודה שלהם היא כזאת שהם יראו שאתה מצליח בתור עסק, שהם ידעו לתת לך את העזרה כדי שהעסק שלך יגדל. והם לא מחפשים עכשיו להיות יזמים, והם לא מחפשים להיות סטארט-אפיסטים. הפיליפינים זה לא אומת סטארט-אפ, ישראל זה אומת סטארט-אפ. הם לא אומה של יזמים, וזה תפיסתית שונה מאוד מאיתנו, ולכן בעצם כבר שלוש שנים שנים בתחום הזה, עם עשרות פיליפינים שחיברנו למוכרי אמזון שונים, לא מכיר מקרה אחד של עובד שהחליט להפוך את הקווים ולמכור בעצמו. לא מבחינה שהוא יכול לעשות את זה, לא מבחינה שזה מתאים. סליחה, שוב, אנחנו בדילי קטן, אז אני עולה לך על הדברים, אני אומר שוב, אני גם נותן לך פה איזושהי מחמאה, שגם אתה יודע לבחור את העובדים שלך בקפידה, אנחנו לא מדברים על חבר'ה שאתה פשוט מסתובב ברחובות מנילה, ומבקש מהם לעזור לך לעשות ארביטראז' או PPC לפרייבט לבל, אלא אנשים שאתה באמת ככה עושה איזשהו סינון, נקרא לזה אינטלקטואלי ומוסרי להם. מעבר לזה, ענה לו פה גם גולן, ובזה אנחנו נסיים את הנקודה הזאת, ועונה גם נכון, בדיוק מאותו הטעם שעובדים בכל עסק לא פותחים את אותו העסק שבו הם מועסקים. אני מניח שמה לעשות בסופו של יום, עובד דלפק במקדונלדס, לא ילך עכשיו וילמד את מאחורי הקלעים של המטבח ויפתח רשת גדולה שתהפוך לאחד הרשתות הכי עשירות בעולם, ופה אנחנו נסיים את הנקודה הזאת. אוקיי, אינון שאל אותי מקודם ופספסתי את השאלה, האם אפשר לעשות ארביטראז' מאמזון לאמזון? אני כבר אענה על זה, אני אראה את זה קצת יותר לקראת הסוף, כי אני רוצה לתת לגלעד לסיים את דבריו, אבל כן, פה פינק אותי באיזושהי דוגמה גולן, וכן, אפשר, ואני אראה לכם את הדרך המתוחכמת והמעניינת הזאת. גלעד, אתה מוזמן להמשיך ולספר לנו קצת על העסק ומה עוד זה יכול לחסוך. אין בעיה. אז תראה, בסופו של דבר, ברגע שאתה מוצא את העובדים, אנחנו, כמו שאתה אמרת, תהליך הסינון שלנו, תהליך שלוקח בערך חודש שלם של מבחנים ובדיקות ורמת מוטיבציה, ואנחנו יודעים בסופו של דבר להגיע לתוצאות ולמצוא את העובדים הטובים עם היכולות הטובות, ובעצם עושים להם את ההכשרה על אמזון. ההכשרה הזאת על הארביטראז' בעצם גורמת להם לעשות את כל הבדיקות שאתה דיברת עליהם קודם, זאת אומרת לעשות חיפוש של מוצרים בשימוש בטקטיקה לארביטראז', לדעת לקחת את המוצרים שמופיעים שם בהנחות, ולעשות להם את כל הבדיקות גם באופן ידני כדי לראות שאין פה טעויות, זאת אומרת להיכנס למחשבון של אמזון ולעשות את הבדיקת רווחיות שם, כולל המשלוחים, כולל העמלות של ה-FBA, לדעת לראות בעצם איזה ריסטריקשן יש לך על המוצרים, ובעצם להגיש לך בסופו של דבר את כל המוצרים שמצאו, שיעברו את המבחן שלך מבחינת הרווח, מבחינת העלויות, מבחינת הכדאיות לקחת אותם, יגישו לך אותם על טבלה מסודרת, מוגדרת, שבעצם לך במקום התהליך המסובל והארוך והמעיק של מציאת המוצרים, יישאר לך בעצם התפקיד הניהולי של, אוקיי, יש לי רשימה מוגדרת של מוצרים, אני יכול להגיד לך, אוקיי, זה לא, זה לא, זה כן וזה כן וזה כן וזה כן, ומעולה, ומתקדמים הלאה בעצם, והתפקיד שלך הופך להיות פה תפקיד של מאשר לביצוע, וזה חוסך לך שעות ארוכות, ומעבר לזה זה מאפשר לך גם להמשיך עם התחום הזה בצורה די אוטומטית לאורך זמן.
כן, אני רוצה גם להסביר משהו על התחום הזה, לתת איזושהי נקודה, שמעו, אתם צריכים להבין פה, מצאתי מוצר עכשיו אחד נפלא, בסדר, משהו אוטופי, משהו חלומי, ואני מרוויח 50 דולר על כל מוצר, אני קונה בדולר ומוכר ב-200, אני מקצין פה דברים עכשיו בכוונה. סבבה, אוקיי, הזמנתי 20 יחידות ממנו, 30 יחידות ממנו, והכל הולך חלום, אבל זה לא מספיק. שיטה הזאת בסופו של דבר היא שיטה של חוק המספרים הגדולים. אנחנו לא יכולים להתביית על מוצר אחד וגם לא על שלושה מוצרים. אנחנו כל הזמן צריכים לחזק את המלאים שלנו ולשלוח עוד מוצרים ועוד מוצרים שעתידים להימחר. בסופו של דבר חלק מהמוצרים ימחרו בשבוע הראשון, חלק מהמוצרים ימחרו גם אחרי חודשיים. אבל בסוף תהליך, אם אנחנו נסתכל על הרווח הנקי מול ההוצאות, אנחנו נהיה מורווחים. אבל אנחנו לעולם לא נעצור את התהליך שלנו, כי גם הגיונית, למה לעצור אותו? יש לנו פה עסק שעובד, למה לא להגדיל אותו? למה לא לפתח אותו יותר ויותר? אני יכול להגיד לכם, בכל עסק, בעיקר בעסקים אינטרנטיים, שדורשים איזושהי עבודה של רוטינה חוזרת על עצמה, מאוד מאוד קשה לשמור על מוטיבציה חזקה וגבוהה לבצע את אותה פעולה על בסיס יומיומי, אלא אם כן, יש לכם המון המון זמן פנוי, או מה לעשות, הכסף הזה ממש כאילו משהו שמרוויק אתכם בחיים. לאותם עובדים פיליפינים, אני מניח שה... הסכום הזה שאתה תדבר עליו בקרוב, מה עלויות, כמה עולה הכשרה, הוא משהו שהוא משנה חיים. בשבילנו, שמעו, אני עדיין חושב שביום, בעשרות שקלים, אפשר לסיים יום עם דוח מוצרים, מוצרי ארביטראז' מצוינים, שיניבו לנו מאות אחוזים על ההשקעה שלנו באותו עובד. לכן, שוב, אני אחזור לבטם ליין, שורה תחתונה, חברים, מצאתם מוצר אחד, יש לכם כישרון, מצאתם 10 מוצרים, זה לא מספיק עסק של חוק המספרים הגדולים. עכשיו? עכשיו כן. אוקיי, טוב, אז אתה, בוא, בגלל שיש לנו ענייני דילי מאוד מאוד חזקים, אז אני אשמח מאוד אם פשוט תיקח את המושכות, עד שאני, אתה יודע, ותחזיר לי את זה כשיהיה לך נוח, ואני פשוט ארצה להראות פה גם דוגמה נוספת שאני עדיין חייב לאינון. אוקיי, שלך. יאללה, אז אוקיי, אז דיברנו על זה שבעצם חלק מהמשחק פה בעולם הזה של ארביטראז' זה לדעת לקבל את העזרה מעובדים פיליפינים, זה לא משחק שנועד למוכרי אמזון להתעסק בו מהבוקר עד ערב, זה עבודה מאוד טכנית שדורשת פשוט מעבר על קריטריונים, בדיקות, השוואות מחירים, חזרה לאמזון, יציאה מאמזון, כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו מלמדים את העובדים לעשות, כדי שהם באמת יוכלו להוריד ממכם את ההתעסקות הזאת, ויעשו את זה באופן קבוע עבורכם, זאת אומרת, אנחנו מחברים אתכם לעובד שעבר את ההכשרה הזאת, והוא בעצם מתחיל לעבוד איתכם אישית, אם על ידי חיפוש ידני, ואם על ידי שימוש בטקטיקה לארביטראז', זאת אומרת, פה זאת תהיה ההחלטה שלכם, אם אתם רוצים להשקיע את הכסף או לא, ותכף אני גם מדבר על ההטבה ותראו כמה שזה ישנה לכם את החשיבה, אבל בעצם עובד נכנס ומוצא לכם באופן קבוע מוצרים ועם הרווח שלהם, ואתם פשוט מחליטים אם אתם ממשיכים איתם הלאה או לא, ובעצם קונים את המוצרים וכבר שולחים אותם לאמזון. העלויות בעצם של העובדים זה בדיוק מה שאתה אמרת, זאת אומרת בסופו של דבר אתה צריך לקחת בחשבון שאם המוצר, עם העלות, הרווח שאתה עושה ביום גדלה מהעלות שאתה משלם על העובד, אז בסופו של דבר העסק נהיה פה אוטומטי, זאת אומרת העסק מחזיר את עצמו, כי העובד עובד מוצא לך מוצרים שמכניסים לך פר יום יותר ממה שמחרת, ובעצם מורידים לך את ההתעסקות כדי שאתה תוכל להמשיך למכור בפלטפורמות אחרות, להגדיל את העסק שלך, להתעסק בדברים נוספים, תוך כדי שהעובד עושה את העבודה שלו. אנחנו מדברים פה על עלויות של דולרים בודדים, 5.5 דולר לשעת עבודה, שבשעת עבודה זה כבר זמן יפה למציאת מוצרים, כמובן שככל שתיקח יותר שעות, כך כמות המוצרים שהעובד ימצא לך תהיה יותר גדולה, ולכן זה בהחלט משהו שלדעתי הוא must. אני לא מכיר
אף אחד מהמוכרים שלנו, האמריקאים שפנה אלינו, שמתעסק בתחום הזה מבלי לקחת עובד, זה פשוט חלק מהעניין. זאת אומרת, אם בתחום של private label אנחנו חושבים שאולי אנחנו נתעסק בהכל לבד, ואנחנו נמצב את המוצר ונעשה לו את ה-PPC ונתעסק בדברים, פה מדובר על עבודה שהיא מאוד מאוד טכנית, היא נותנת רווחים יפים, אבל המטרה שלה זה להיות אוטומטית. וזה בדיוק מה שאנחנו באים לעשות, לתת להם אוטומציה. בתור מי שמתעסק בעולמות של פרייבט לייבל, ובתור מי שמתעסק באמזון בעוד עולמות נוספים, עלות הכלים החודשית שלי בערך מגיעה, לא רוצה להגזים, ל-$250-$300 דולר, שאם אני אפשט את זה לעובדים וירטואליים, אני מניח פה כמות שעות של בין 100-150 שעות. זאת אומרת, אם אני מוכן לשלם את זה על, שוב, על כלים בחודש, אני מניח שגם עובד וירטואלי, כמה שאני לא רוצה להחפיץ את האנשים האלה, אבל כרגע אנחנו מסתכלים על התועלת המקצועית שאנחנו יכולים להפיק מהם, הוא שווה את זה. 150 שעות עבודה בחודש, זה משהו ששווה מוצרים, שמוצרים האלה שווים כסף, וגם כמובן שככל שהוא יעבוד וישתפשף ויבין את האופי האסטרטגי שלנו, הוא ילך וישתפר, וכל שעה בהמשך הדרך, מניסיון בחודשים הקרובים, תהיה שווה, שוב, זה לא מספרים מדויקים, אבל כמטאפורה, כהערכה, תהיה שווה כשעתיים של אותו עובד בהתחלה. אז שוב, זה זלולה שמחזקת את עצמה כל הזמן, ומניסיון ארביטראז' זה רק משהו שצריך להיכנס לתוכו ולהתחיל לנוע. תשמע, הזמן מתחיל להיות קצר, והמלאכה כבר לא מרובה, אבל עדיין יש לנו מלאכה, ואני מבטיח דברים, אני חייב לקיים הבטחות. אני רוצה להראות עוד איזושהי דוגמה, אם לא אכפת לכם, אני אחזור שנייה לאיזושהי דוגמה מקצועית, שביקש ממני גם ינון לראות, ופינק אותי בדוגמה הזאת, הכוכב של הערב, גולן פרור, ידידי הנכבד. אוקיי, הוא מראה לנו פה איזשהו עכבר מחשב, שהעכבר הזה נמכר ב-$35 דולר, למען האמת אני לא כל כך מכיר את המותג שנקרא רייזר, אבל כרגע המחיר שלו $35 דולר, ואם אני אסתכל על הקצב מחירות שלו, לצורך הדוגמה אני אסתכל על ה-BSR, אני רואה שהוא נמצא במקום 528 ב-Computers and Accessories. גילת, תסכים איתי ש-528 ב-Computers and Accessories זה מטורלל. בסדר? עכשיו, זאת שיטה שונה לגמרי מכל מה שהראיתי, כי אני לא בודק כמה המוצר עולה בפלטפורמות אחרות, אלא אני בודק כמה המוצר עולה בשגרה באותה פלטפורמה שאני נוגע בה עכשיו. ואם אני אסתכל, אני אראה שבשגרה, בואו ננסה להגדיל את המסך, המוצר הזה, תסתכלו על מה שרשום שם, תסתכלו על מצב new, אוקיי? בריבוע הכחול התחלת מצד שמאל, 78.99. האם השגרה הזאת היא זאת שגרה ש... ככה משקפת את רוב השנה, כן, 58, 63, 63 ו-78 גם, זאת אומרת, המוצר הזה נמכר בשגרה במחיר מאוד מאוד גבוה. יכול להיות שאותו סלר שמוכר כרגע את המוצר הזה, עשה איזשהו בוס של מחירות, הוריד את המוצר, את המחיר של המוצר, כדי לשפר את ה-BSR שלו, כדי לגרום לעצמו להרבה קניות. אבל עובדתית, אתם יכולים לראות ש... בתאריך ה-11 לנובמבר, אתמול, המחיר ירד מ-69 דולר ל-34, חצי. אז בואו תנצלו את המצב הזה, תקנו ממנו כמה שיותר, פשוט תקנו את המוצר הזה מאמזון, ותחזירו אותו בחזרה, כאשר אתם הסלר שנמצא בבייבוקס, ואל תורידו את המחיר ל-34, תחכו שהוא יחזור למחיר שגרה שלו, ואז יש לכם רווח כמעט כפול. עכשיו, אני יכול להגיד לכם שבלי העזרה של גולן, כנראה לא הייתי מאתר את המוצר הזה. ויש פה עוד המון הזדמנויות כאלה, אבל זה דורש פה איזשהו תחכום, איזושהי שיטה, איזושהי אסטרטגיה, ואיזושהי יכולת לחפש. כי ארביטראז' מאמזון לאמזון, זה כבר באמת משהו שהוא מאוד אומנותי, אני אקרא לזה, כי באמת זו שיטה מאוד מאוד יפה. שוב, אני לא אעליל את העובדים שלך, כי גם למען האמת אני לא מכיר את רובם, ואני לא יודע מה היכולות שלהם. אבל כמו כל דבר בחיים, כל מוח של כל בן אנוש בעולם, יכול להבין שיטות להתמקצע ולהשתפר כל הזמן. הייתי מאוד מאוד שמח ומרוצה, אם הייתי יכול לקבל רשימה של מוצרים כאלה, פשוט לעשות את הדבר המעגלי, המגניב הזה, של לקנות מוצר מאמזון, להחזיר אותו,
תחת שמי, ולמכור אותו במחיר שגרה שלו, שהוא הרבה יותר גבוה. אינון, אני מקווה שהדוגמה הזאת מספקת אותך. אוקיי, ואיך אפשר לדעת האם המוצר שאני קונה באמזון מאושר למחירה באמזון? הבדיקה היא פשוט לראות האם אני יכול להתלבש על אותו מוצר, אני יכול לעשות את זה דרך הסלר סנטרל שלי, שכבר סגרתי אותו, או שפשוט אני יכול לעשות פה מצד ימין, sell on Amazon, אני אמצא את הכפתור הזה תכף, הוא נעלם לי, אוקיי, אני פשוט אגש לסלר סנטרל, אני תכף אראה את הבדיקה הזאת, גלעד אתה מוזמן לקחת את המושכות אליך, ואני אעזור ממש עוד 10 שניות, תוך כדי שאני אראה את בודקים אם המוצר מאושר באמזון או לא. אוקיי. סבבה, אני גם אגיד לך יותר מזה, כל מה שאתה דיברת עכשיו פה בעצם זה מה שאנחנו קוראים לו אונליין ארביטראז', זאת אומרת היכולת בעצם למצוא מוצרים שנמכרים אונליין, אם זה בידי הטקטיקל ארביטראז' או בצורה ידנית, יש עולם אחר של ארביטראז' שהוא בעצם הולסל, זאת אומרת לפנות לספקים אמריקאים, לקבל מהם רשימה שלמה של, של כל המוצרים שאותם ספקים מייצרים, ובעצם לעשות את הבדיקה מול אמזון, לראות מה מהמוצרים שאותם ספקים מייצרים, בזמן יכול לייצר לרווח, ואז אתה בעצם לא מחפש... סליחה, אני אצר אותך בזמן שאתה מדבר, אני במקביל לא אומר כלום, אני רק מראה לינון איך אני בודק, האם מותר לי למכור את המוצר הזה באמזון או לא. אתה מוזמן להמשיך. בסדר, אז בזמן שאתה מראה את זה, אז אני אמשיך להגיד, זאת אומרת, האונליין ארביטראז' זה רק תחום אחד מתוך בעצם עוד אופציות שיש לנו בארביטראז', אנחנו יכולים לפנות לספקים, הספקים מראש ייתנו לנו מחיר מיוחד, כי זה בעצם הדיל שלנו, כי אנחנו עובדים איתם, והמטרה שלנו עכשיו זה לראות מתוך הרשימת מוצרים שהם מייצרים, איזה מוצרים יש להם את הפוטנציאל, והם יעמדו בקריטריונים שהגדרנו אותם, וגם זה משהו שעובד שלנו לומד, ומתעסק בו, זאת אומרת, זה יכול להיות או דרך האונליין, או דרך פנייה ישירה לספקים בארצות הברית, ומציאה של המוצרים שלהם שיהיו הכי אטרקטיביים. אוקיי, אני בינתיים רק מראה, וכתבתי פה, ככה לא רציתי לעצור אותך, שהמוצר הזה כן דורש אישור, ואתה יודע מה, אני שוב אגיד את זה, אם היה לי עובד וירטואלי שעושה את הבדיקות האלה, פשוט הייתי חוסך לעצמי את ההתלהבות, כי האישור שנדרש פה הוא אישור כפול, גם אישור לקטגוריה של מוצרי מחשב, וגם לברנד הזה, זהו, אז שוב, לברנד אני מניח שאני יכול לספק את ההתבלה שלי באמזון, אבל אישור לקומפיוטר קומפוננטס פרודוקטס, אנחנו צריכים לבדוק מה נדרש. אוקיי, כותב, אוקיי, היו פה כמה שאלות, כן, תודה לסטאס שכתב לי איפה ללחוץ, אחלה תודה, אוקיי, גולן כותב לא ממש כך בחשבון שאם אתה עם 3 יחידות ואמזון עם 100 יחיד, עם 1000 יחידות, אז היכולת שלך למכור את המוצר יותר טובה, אם אתה תוריד דולר למוצר, אז הפסדת 3 דולר ואמזון הפסידו 1000 דולר, לכן אמזון יעדיף לתת לך למכור ולעוף מהליסט, אז גולן מדבר פה על משהו שהוא מאוד מאוד מעניין, אנחנו לא נרחיב עליו, אבל זה כבר ניתוח בייבוקס, וניתוח אסטרטגיית מחיר של אמזון, במידה ואמזון נמצאת באותו בייבוקס כמוכר מן המניין, אנחנו תמיד יכולים להסתכל בהיסטוריה, מה המחיר שאמזון דגלה רוב השנה, איך אמזון התנהגה כאשר סלרים אחרים שנמצאים במצב FBA הורידו את המחיר, מה המלאי של אמזון, ועוד כל מיני דברים כאלה שנקראים סיכון מחושב, אני אומר לכם מראש, וסליחה שאני אומר את זה ויורה אולי לשיטה הזאת קצת ברגל, אבל זה אפילו לא עירייה, זה בקושי שריטה, לא 100% מהמוצרים שאתם תביאו, יניבו לכם רווחים, מה לעשות, לפעמים תצטרכו למכור את המוצרים, ולחסל אותם, אוי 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 במחירי break even, או במקרה אפילו הנורא ביותר, בהפסד של אחוזים בודדים, אבל זה עסק, וכמו שאמרת, חוק המספרים הגדולים. טוב, חברים, אנחנו מגיעים לקיצנו, קודם כל אני רוצה להודות שאתם שומרים על מספר צופים יציב, ולא זזים מהלייב הזה לאורכו, זה ממש מחמיא לנו, כנראה שזה בזכות גלעד, כל הכבוד לכם שכבר שעה שלמה אתם לא קפצתם וזיבזבתם בין יונית לדני קושמרו בחדשות, אז אני מניח שהכל שם בחוץ שקט ורגוע, גלעד, בוא תספר לנו עלויות, בוא תספר לנו מה זה דורש מאיתנו, בוא תספר לנו איך אנחנו יוצרים איתך קשר, ותספר לי כבר האם הכנת משהו לחבר'ה שלנו.
אז ככה, קודם כל, פניות אליי אחרי זה, זאת אומרת, אני גם ארשום את האימייל שלי בהערות למטה אחר כך, אז יהיה אפשר לפנות אליי גם את הטלפון שלי, וגם אפשר לפנות אליי דרך הפרופיל שלי בפייסבוק, ואפשר כמובן להיכנס לאתר שלנו של vaphilippines.com, הכל אני ארשום אחר כך למטה שיהיה יותר פשוט. מה בעצם קורה? ברגע שאתם מחליטים לקחת מאיתנו עובד לתחום של הארביטראז', אתם מגדירים מה היקף המשרה שאתם רוצים, אתם יכולים לקחת עובד למשרה מלאה, אם אתם נכנסים לזה בכוח כוח ועובד יחפש לכם יום שלם מוצרים, אתם יכולים גם לקחת שני עובדים נפרדים לצורך העניין שכל אחד מהם יעבוד 4 שעות במקביל, ואז תמצאו שני מוחות שבמקביל עובדים לכם על מציאת מוצרים, וכמובן שאתם יכולים ללכת בקטן ולהתחיל עם עובד גם ל3 שעות ביום, שמחפש לכם מוצרים ועושה עבורכם את כל העבודה הזאת. העלות לשעה היא $5.50 פלוס מע"מ לשעה, זה העלות השעתית. מעבר לזה בעצם יש עלות שהיא חד פעמית שלוקחים מאיתנו עובדים ומתחילים את כל התהליך הזה, זה לא משנה אם אחר כך אתם משתמשים גם בעובד לתחום של פרייבט לייבל או מפסיקים את השירות וחוזרים, את כל זה אני אשמח להסביר לכל מי שפונה אלינו. אמרתי שאני אתן פה הטבה, ואנחנו בעצם מדברים על מי שיקח מאיתנו עובד בחמישה הימים הקרובים, מהקהילה בעצם של אמזון נונסטופ כמובן, אנחנו מקלים עליכם את העניינים, ובעצם נותנים לאותו עובד גישה לטקטיקל ארביטראז', זאת אומרת למשך חודש שלם, זאת אומרת חוסכים לכם את איזה שהם דמי עלות של כניסה ראשונית לתחום הזה, שכמו שאתה אמרת קודם, אנחנו מדברים פחות או יותר על $100 לחודש, זה העלות של הכלי של הטקטיקל ארביטראז', ופה בעצם העובד מקבל מאיתנו גישה לטקטיקל ארביטראז' למשך חודש שלם, שזה החודש עכשיו של החגים, זאת אומרת זו התקופה הרצינית, מה שכבר חסך לכם בעצם $100 בכלל והפך את הכניסה להרבה יותר כדאית, וזה כאמור לחמישה ימים הקרובים רק לחברי אמזון נונסטופ. מדהים, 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 טקטיקה לארביטראז' חברים, $100 עולה המנוי, שגלעד אומר בעצם שהעובד שלכם יקבל את המנוי, יקבל גישה לטקטיקה לארביטראז', זה לא באמת נכון כי אתם מקבלים את הגישה, זאת אומרת זה כסף שאתם חוסכים, זה משהו שאתם הייתם אמורים להוציא מהכיס שלכם, כדי שלעובד שלכם יהיו כלים לעבוד, וגלעד נותן פה בעצם, אגב לא בדיוק הבנתי שזה הבונוס ואני מאוד מאוד מבסוט עכשיו, כי חשבתי שזה... רגע, לא שומע אותך שוב פעם. 1, 2, אתה שומע אותי? יופי. אין לנו קצת בעיות, כמו שכתב לנו סטאס. כמו שכתב לנו סטאס מקודם, אנחנו היום נלחמים בחיזרים שעושים הכל כדי לשבש את הלייב הזה, אבל החיזרים האלה לא ינצחו אותנו. מה שאמרתי לך ששמתי בגדול על המסך הראשי את הכתובת של האתר שלך vaphilippines.com, אנשים מוזמנים ליצור איתך קשר דרך האתר, אפשר לפנות אליך גם דרך הפייסבוק גלעד פריימן, נכון? תקן אותי אם אני טועה, האם זה בסדר שאנשים ייצרו איתך קשר? האם אתה רוצה להשאיר פה עוד איזה שהם פרטים נוספים, למשל את הטלפון שלך או דרכי או את האימייל שאני ארשום להם בקבוצה? כן, אני ארשום עוד מעט בקבוצה, יש לך את האימייל שלי, אתה יכול לרשום אותו שם. אוקיי, אז אתה תרשום את זה בקבוצה, מה שאני רוצה להגיד לכם ככה, חברים, אני רוצה... אוקיי, אז אני רוצה לסכם את הלייב הזה, קודם כל היה לי נחמד מאוד להיות במשבט של הבן אדם. יש לנו דיליים וכל כך קשה לתקשר, אבל אנחנו עושים הכל. אז שוב אני אומר, קודם כל אני אתחיל ככה ללכת לקראת הסיכומים של הלייב, היה לי מאוד מאוד נחמד, ואגב עבר לי הרבה יותר מהר מרוב הלייבים, שהפעם הייתי במשבצת של הבן אדם שמדבר הרבה ולא יושב ומאזין, אז אולי הפעם אני השכלתי פחות וככה העברתי יותר אינפורמציה, אני מקווה שנהניתם והכל היה לכם ברור וראות. אני רוצה להגיד לכם ככה חברים, אנחנו מתחילים עוד שנייה את עונת הקריסמס, אנחנו כבר מרגישים את הטפטופים האחרונים, זה מתחיל לקרות, זה מתחיל לעבוד, אני רוצה לאחל לכולם בהצלחה, אני רוצה לשמוע את כולם ב-10 לינואר, יושבים ככה עם חיוך רועש וגדול מאוזן לאוזן, ואני רוצה להגיד לכם, אם אנחנו כבר מדברים על ארביטראז',
תקופת החגים, התקופה הזאת, היא מפוצצת בדילים ובמבצעים בכל מיני מקומות. זאת התקופה לדחוף את המוצרים שלכם כמה שיותר חזק. זאת אומרת, זאת התקופה לפתח את העסק שלכם, הארביטראז'רי, הרבה יותר חזק. דבר אחרון שרציתי להגיד לכם, אין לנו זמן לכל הניואנסים הקטנים ולכל הפרטים שדיברנו. דיברנו על ארביטראז' רגיל, אונליין, דיברנו על ארביטראז' מאמזון לאמזון, לא דיברנו על הולסיילרים, לא דיברנו על זה שאנחנו יכולים להגיע לכל מיני מחסנים, שיש להם חיסולי מלאי, וכן יש להם חשבוניות שמאפשרות לנו למכור ברנדים, אבל שוב, זה לחפש מחט בערימת שחת. אפשרי, באופן עצמאי, אנחנו היינו פה כדי לספק לכם ולהראות לכם את השיטה, ואני באופן אישי הייתי פה כדי להמליץ לחברים, להשתמש בכלי עזר, שוב, אני לא רוצה להחפיץ עובדים ואנשים, לא כלי עזר, אלא עובדים שיעזרו לכם באופן מהותי לקדם את העסק הארביטראז'י. חברים, אני רוצה לאחל לכם לילה טוב, אני רוצה להגיד תודה רבה לגלעד פריימן על הזמן שלך, תודה רבה שפינית מהזמן שלך, נצאת למשרד שלך, והעברת איתנו את החומר המאוד מאוד חשוב. מעבר לזה, כמו תמיד, ובמיוחד היום, לילה שקט לכולם, ואני מקווה שאנחנו נחזור לשגרה כמה שיותר מהר. בריאים ושלמים. גלעד, משהו אחרון? לא, תודה רבה לכם שהייתם פה, באמת שיהיה לילה שקט, וכאמור אני זמין מחר, לא היום, אבל מחר בשמחה אדבר עם כל מי שפונה אליי. היום, חברים, גלעד זמין היום עד 4 בבוקר, תרגישו חופשי. סתם, אני צוחק, תחזיר את הטלפון לשקט. חברים, גלעד מחר, הוא יפרסם את האימייל שלו ואת הפרטי קשר שלו בפוסט נפרד, בקבוצת אמזון נונסטופ. תודה רבה, לילה טוב, ומקווה שנהנתם, ואנחנו מכינים לכם עוד לייב מאוד מאוד מעניין, שפרטים לגביו יעלו בימים הקרובים. לילה טוב. לילה טוב.